היי. אוי אוי אוי, סורי בייב. תגידי לי, הם חייבים להיות פה כל הזמן? כאילו אין להם בית? יוני, תהיו נחמדים. מה הולך, מילי? הכל בסדר. איזה מצחיק. אמא שלכם חושבת שיש ביישוב חייזרים. מאיפה הביא את הפדיחה הזאת? יופי, נפלא, עכשיו גם היא יורדת עליי. טוב, בואו, שבו לאכול, אני מתה מרעב. כן, הריחות פה פשוט מעולים. העברית שלה יותר טובה משלי. זה לא מוזר לכם, היא נחמדה, אני מדברת אלינו. אמא שלך אמרה להם להיות נחמדים, אני שמעתי אותה. אתם באים, חיידקים? פשוט נורא בא לי סודה. הבאת גם דג מלוח, סבא? זה לא משקה של זקנים. תרים, נו. אז מה, מילי, לא נסע בסוף? אתה רואה שהיא לא נסעה, היא פה לידך. וואלה. ביום עם הכרטיס טיסה, פשוט לא עלית על מטוס וזהו? לא, אפשר לקבל על זה 50% על ביטול ברגע האחרון. אבל כבר היית על המונית, לא? בכלל ההורים שלה את הראש עד שהם ויתרו לה. ובאיזה מלונים? המלון הכי טוב שיש באלסקה. שקוראים לו? אלסקה הקוקולוג'. תגיד, היא לא יודעת לדבר? למה שהיא תדבר איתך? אתה לא ברמה שלה. אז מה, אני לא יכול לשאול את השאלות? שאל את החברים שלך, תגיד לי, מה אתה פונה אליה בכלל? מה הולך פה? אריק מציק למילי. מה מציק למילי? אני לא יכול לשאול את השאלה. אוקיי, אוקיי, להירגע, להירגע, ולהתחיל לאכול. בסדר? אריק, תאהבים. סקאי, סדרה חדשה. עכשיו חינם ב-YES VOD Kids, ספריית טין ניק.